מאוד חברותיים, לא נבהלים. כן, מה את רוצה? מה? היא פוחדת עליהם. חמודה, היא שומרת. הם באמת חמודים. בא לי לקחת את כולם לבריכה. לבריכה, הם יטבעו מייסק. מה פתאום יטבעו? את הקטנים? גם הקטנים. בטח, שוחים. יו, תראה איזה צבעים שם, פותחים את הכנפיים, יו. יאי, קשקשנית, שחבל על הזמן. איך את יודעת שזה היא והוא? איך את מבדילה ביניהם? אנשים הם הקשקשניות, לא? תראי, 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 תראי